מה לכם הבור העמוק ביותר שנחפר אי פעם בתוך האדמה? רמז, לא הגיע עד סין בצד השני, אוקיי? תחשבו על השאלה הזאת ואנחנו מזמינים אתכם בינתיים להתלוות לצוות האמיץ שלנו, לבמאית ליאת מאיר והצלם עומרי תקוע. הם ירדו לעומק של 50 מטר מתחת לפני האדמה, 17 קומות, בשדות עופרה שבשומרון. שם הם הצטרפו לדוקטור עמוס פרומקין מהיחידה לחקר מערות, שסיפק הסברים מאירי עיניים על מצב מי התהום בארץ ישראל. נכון לעכשיו, קסדות, חבלים, אנחנו יורדים מתחת לפני האדמה. אנחנו נמצאים כמה עשרות קילומטרים מצפון לירושלים על גב ההר. כל טיפת מים שיורדת כאן, אם היא לא מתאדה, אז היא מחלחלת לבטן האדמה. מי התהום האלה חשובים מאוד למאזן המים של מדינת ישראל. אקוויפר ההר מספק בערך שליש מתצרוכת המים של המדינה, והוא מספק את רוב המים השפירים שמשמשים לצורכי שתייה. מאחר והאיכות של המים באקוויפר ההר היא איכות יותר גבוהה מאשר מקורות אחרים שכבר זוהמו או שהם יותר מלוחים. אקוויפר ההר זהו גוף סלע שמלא במים שנמצאים בתוך חללים. ואיך המים מחלחלים לתוך האקוויפר? הם מוצאים לעצמם נתיב דרך איזשהו צינור קרסטי שאנחנו קוראים לו קמין, שזה הבור שאנחנו הולכים בעצם להיכנס אליו. במקום הזה הצלחנו לרדת בעקבות המים 50 מטר. במקרה הזה אנחנו ביחידת סלע של גיר דולומיטי, וזה סלע ששקע כאן לפני כ100 מיליון שנה, ובגלל שהוא מסיס, כפי שראינו את הבועות האלה של החומצה, אז זהו תהליך דומה לזה שעושים המים בעצם. מי הגשם גם הם מהווים חומצה, קצת יותר חלשה, והחומצה ממיסה את הסלע הזה ויוצרת בעצם את החלל שבתוכו ירדנו. זה המהות של תהליך הקרסט, תהליך המסה שיוצר את כל החללים שבהם זורמים מי התהום. כן, אנחנו בעצם שואפים להבין יותר טוב את מי התהום, איך הם מתנהגים, איך הם זורמים בתוך המערכת הקרסטית, איך לשאוב, איפה וכמה להחדיר, איך לנהל את המפלסים, עד כמה אפשר להוריד את המפלס בתוך האקוויפר על ידי שאיבה, ולכמה להרים אותו בלי לבזבז מים, איך למנוע זיהומים. ואם באמת מתכננים לבנות במקום כזה, צריך לקחת את זה טוב טוב בחשבון. זיהום כתוצאה מכלי רכב, כתוצאה ממפעלים, כתוצאה מפעילויות אחרות של האדם, וצריך מאוד מאוד להיזהר ולוודא לאן כל טיפת מזהם הולכת. רצוי לא לתוך האקוויפר, כי אנחנו אחר כך שותים כל טיפה כזאת שחודרת כאן לתוך הקמינים האלה.